בעזרת השם, נלמד היום מסיפורי המעשיות של רבנו, מהמעשה משבעת הקפצנים, נלמד את הסיפור שסיפר הקפצן החמישי. נזכיר בקצרה שהסיפורי מעשיות זה דרך מופלאה מאוד שרבנו מלמד אותנו יסודות וחוכמות וסודות מאוד מאוד עמוקים בבריאת העולם, בהנהגת העולם, בעניין בכלל עם ישראל, באופן פרטי אצל כל אחד ואחד מאיתנו. ורבנו הלביש את כל החוכמה ואת כל התורה הזאת, הוא הלביש את זה בתוך סיפור. וכשהוא התחיל לספר את הסיפורי מעשיות, מובא בליקוטי מוהר"ן, אז רבנו אמר שהוא רוצה וצריך לגלות לנו תורה כזאת גבוהה, שאי אפשר לגלות אותה כפי שהיא. כי אם הוא היה אומר לנו את התורה כפי שהיא, אף אחד לא היה מבין כלום. ולכן רבנו בחוכמה גדולה מאוד הלביש את זה בתוך סיפורים, שלכאורה, הסיפורים לכאורה נראים לפעמים פשוטים, אבל בתוך הסיפורים האלה רבנו הלביש למעשה, עשה מעין תחפושת ומלבוש לתורות מאוד מאוד גבוהות. אז היום אנחנו נראה את הסיפור שזה נקרא הסיפור של הקפצן החמישי, וכל אחד מהקפצנים, זה דיברנו בעבר על זה, שכל אחד מהקפצנים מרמז על צדיקים מאוד גדולים שהיו במשך הדורות בעם ישראל, וככל שהצדיק הוא יותר גדול, התפקיד שלו והתיקון שלו בעולם זה לעזור לנו להגיע לתיקון שלנו. שזה העניין של הצדיקים הגדולים. כמו שאנחנו רואים אצל משה רבנו, שמשה רבנו בהתחלה, כי אצל הצדיקים יש להם ענווה מאוד גדולה. אז לכן, כשהקדוש ברוך הוא אמר לו, לך תיגע את עם ישראל, אז הכתוב שמשה רבנו אמר לקדוש ברוך הוא, כל אחד בעולם שתשלח לגאול את עם ישראל יותר טוב ממני, אני הכי גרוע בעולם. אז ככל שהצדיק יותר גדול, ככה הוא רואה את עצמו. אז הרמב"ן כותב בפרשת שמות, שמשה רבנו אמר לקדוש ברוך הוא, איך אתה אומר לי ללכת לגאול את עם ישראל ואני הכי גרוע בעולם? זה בדיוק הפוך מראשי ממשלה בדור שלנו. ראשי ממשלה בדור שלנו חושבים שהם הכי טובים בעולם. אבל משה רבנו זה הצדיק האמת. אז הוא סבור שהוא הכי גרוע בעולם. אז הקדוש ברוך הוא אמר למשה רבנו, אם אתה לא תיגאל את עם ישראל, אין מי שיגאל אותם. זה התפקיד שלך, זה התיקון שלך בעולם. לזה באת לעולם. אז זה כל אחד, זה הקפצנים. הקפצנים במעשה הזה, שזה יקרא מעשה משיבת הקפצנים, זה מרמז על הצדיקים כמו משה רבנו, כמו רבי שמעון בר יוחאי, דוד המלך, שעסקו בתיקון נשמות ישראל. וכל קפצן היה בא לחתונה, היה חתונה קדושה מאוד, והיה מספר סיפור. ואנחנו נלמד היום את הסיפור של הקפצן החמישי. והוא מספר כך, הקפצן החמישי מספר, כי פעם אחת הייתה קט אחת, קבוצת אנשים, שהיו חוקרים, באשר שכל חיה יש לה צל מיוחד, שבזה הצל די כי היא רוצה לנו עכשיו. וכן יש צל מיוחד לכל חיה וחיה, כי כל חיה וחיה בוחרת לה איזה צל, ובאותו הצל די כי היא רוצה לשכון שם, כפי הצל המיוחד לה. וכן יש לכל עוף ועוף ענף מיוחד, שבאותו הענף די כי הוא רוצה לשכון. ועל כן חקרו אם יכולים למצוא אילן כזה, אשר בצילו ישכנו כל החיות. שכל החיות יהיו בוחרים והתרצו לשכון בצל אותו אילן. ועל ענפיו של אותו האילן ישכנו כל ציפורי שמיה. וחקרו שנמצא אילן כזה. יש כזה אילן. ורצו ללכת לשם אל אותו האילן. כי העונג המופלא שיש שם אצל אותו האילן אין לשער. כי יש שם כל העופות וכל החיות ואין שם שום היזק משום חיה. וכל החיות מעורבים שם וכולם משחקים שם. ובוודאי הוא תענוג מופלא מאוד להיות שם אצל אותו האילן. יש אילן מופלא, הם הגיעו למסקנה, הם הבינו שיש כזה אילן מופלא. אבל חקרו לאיזה צעד צריכים ללכת לבוא אל אותו האילן. אז אמרו, טוב, אנחנו הגענו למסקנה שיש כזה אילן, אבל איפה האילן הזה נמצא? הם לא יודעים. ונפלה מחלוקת ביניהם, ולא היה מי שיכריע ביניהם. אחד אמר בקבוצה הזאת, אחד אמר שצריך ללכת למזרח, אחד אמר לא, צריך ללכת למערב, אחד אמר לצפון, אחד אמר לדרום. לא ידעו באיזה דרך ללכת אל אותו אילן. הוא בא חכם אחד אל הקבוצה הזאת ואמר להם, למה אתם חוקרים באיזה צעד ללכת לאילן? ת,
תחקרו בהתחלה, תבדקו בהתחלה מי ומי האנשים שיכולים לבוא אל אותו אילן. כי לא כל אדם יכול לבוא אל האילן הזה. אז לפני שאתם בודקים את הדרך לאילן, קודם כל תבדקו מי בכלל יכול להגיע לאילן הזה. ואמר להם, ואני אגלה לכם את הסוד, מי יכול להגיע לאילן הזה? ואמר להם, באילן הזה יש שלושה שורשים. מה הם השלושה שורשים של האילן? שורש אחד הוא אמונה, והשורש השני זה יראה, והשורש השלישי זה ענווה. וגוף האילן זה אמת. ורק מי שיש לו את המידות של האילן יכול להגיע לאילן הזה. ואז הם הבינו שקודם כל, אם הם רוצים להגיע לאילן הזה, הם חייבים להגיע למידות של האילן. דהיינו, יש שורשים, יש גוף. ואלו הקאט, הקבוצה הזאת, היה ביניהם אחדות גדול מאוד, ולא רצו להיפרד זה מזה. שקצתם היו יכולים ללכת לאילן, כי כבר היה להם את המידות של האילן, אבל חלק לא היה להם את המידות של האילן. אז היה להם ביניהם אחדות גדולה מאוד, ולא רצו להיפרד. אז החליטו להישאר ולחכות עד שלכולם יהיה את המידות של האילן. והתעכבו שמה, וכולם היו יגיעים ותורחים. כל מי שלא היה לו את המידות של האילן, היה יגיע ותורח עד שהוא הגיע, גם כן שיהיה לו את המידות של האילן. וכן עשו, ויגעו ותרחו עד שבאו כולם למידות הנעל. ומיד שהגיעו למידות הנעל, הגיעו לדעה אחת והסכימו אחת ללכת, ידעו כבר את הדרך שהולכים אל האילן. כבר מיד הם גילו, כי כל הבעיה להגיע לאילן זה רק, זה לא אילן שצריך לדעת באיזה שביל, באיזה כביש לנסוע. יש את המידות של האילן, כבר יודעים איך להגיע אליו. עכשיו, זה התחלת הסיפור של הקפצן החמישי. קצת נלמד, נתבונן, מה רבנו מספר לנו בזה. דבר ראשון, צריך להבין מה זה האילן הזה. כי רבנו מרמז לכל פרט ופרט בסיפורי מעשיות, רבנו מרמז רמזים מאוד מאוד עמוקים. מה זה האילן הזה? אם נשים לב, נתבונן, העניין של המושג אילן, עץ, חוזר הרבה מאוד פעמים בתורה, הנביאים כתובים, בגמרות, בזוהר הקדוש, בכתבי רבנו הארי. העניין של האילן הזה, זה אנחנו רואים אותו הרבה הרבה מאוד פעמים חוזר. איפה מתחיל? איפה פעם ראשונה שאנחנו נתקלים באילן בתורה? כל הסיפור של ה-6,000 שנה שאנחנו נמצאים בתוכה, כל הגלות מתחיל מהאילן. איך הקדוש, מה הקדוש ברוך הוא מצווה על אדם וחווה באותו יום שהוא בורא אותם? אומר להם, מכל עץ הגן אכול תאכל ממנו, ומעץ הדעת טוב ורע לא תאכל ממנו. פה מתחיל הסיפור של האילן. הסיפור של האילן מתחיל מעץ הדעת טוב ורע. ומה אומר להם הקדוש ברוך הוא? יש אילן, ממנו אל תאכלו. ואנחנו יודעים, הם אכלו, כל העולם ירד ל-6,000 שנה של בירורים. שאנחנו נמצאים בתוך, אנחנו כבר בעזרת השם בסוף, של ה-6,000 שנה של כל הבירורים. האילן, אנחנו רואים שהוא מרמז הרבה הרבה דברים. הרבנו הארי הקדוש, שגילה את כל סודות הקבלה, הספר המרכזי שלו בקבלה, איך הוא נקרא? עץ החיים. עוד פעם אנחנו רואים. הרמח"ל אחר כך כתב מאמר מאוד חשוב בקבלה שנקרא האילן הקדוש. אנחנו רואים שהמושג הזה חוזר הרבה מאוד פעמים. מסביר ואומר רבנו הארי הקדוש שהעניין של האילן, עניין של האילן זה משל ורמז לעולמות רוחניים. יש אילן טוב, כמו שאנחנו אומרים, עץ הדעת טוב, אבל יש עץ הדעת לא טוב. יש עולמות שהם נקראים עולמות טובים ומתוקנים, יש עולמות שהם נקראים עולמות הקלקול, או בלשון המקובלים, עולמות התוהו. עיקר העולמות, יש הרבה עולמות. עוד מעט אנחנו נדבר מה הכוונה עולמות. יש הרבה עולמות, אבל יש עולמות שהם נקראים עולם התיקון. אבל יש עולמות שהם נקראים עולמות התוהו, זה עולמות הקלקול. האילן הזה שהם מחפשים, הקאט, הקבוצה הזאת שהם מחפשים, הם מחפשים אילן מופלא. שכל הבריאה כולה, כמו שרבן אומר, החיות והעופות והבני אדם, כולם מוצאים שמה את השלמות שלהם. ברגע שהם מוצאים את האילן הזה, אז כל מי שמוצא את האילן הזה, לא חסר לו שום דבר. יש לו את כל השלמות שהוא צריך. כל התענוגים וכל השמחה, כל העושר, הכל נמצא באילן הזה. וכל הבריאה כולה, מהחיה הקטנה ביותר, עד הנברא הגדול ביותר, באילן הזה מוצא את המקום שלו. מה הכוונה מוצא את המקום שלו? מוצא את המקום השלם שלו. שלא חסר לו במקום הזה שום דבר. לכן רבנו אומר,
שבאילן הזה זה תענוג כזה גדול שאין לשער. מדוע הרבן אומר את המילה אין לשער? כי לעתיד לבוא, כשאנחנו נזכה כל עם ישראל וכל העולמות וכל הבריאה כולה, נזכה להגיע לעולם התיקון, שזה הגאולה, כשנגיע למקום הזה, אז אנחנו נראה איך שכל הבריאה כולה, כל הבריאה כולה חיה באושר הכי גדול, באושר באלף הכי גדול, לא יהיה חסר שום דבר. כל הצער, כל החסרונות, כל הקשיים שאנחנו נמצאים בהם ומתמודדים איתם, זה עכשיו בעולם התוהו. אנחנו עכשיו נמצאים עדיין בעולם התוהו. זה עולם הקלקול, שאנחנו צריכים לתקן אותו. אבל באילן הזה שמרמז על עולם התיקון, שם יש את האושר ואת השלמות הגדולה ביותר. לכן, הקבוצה הזאת זה עם ישראל, שמחפשים איך להביא את עצמם ואת העולם כולו לתיקון. זה היה פה הנידון. איך מגיעים למקום הזה? איך מגיעים לעולם התיקון? ואז, כי בזמן הגאולה, אז כל הבריאה כולה, אנחנו נעלה ישר לגן עדן. הכוונה, העולם הזה כבר יהיה גן עדן. יש מדרגות בזה. אבל בגן עדן לא היה חסר לאדם וחווה שום דבר. אז כך זה יהיה לעתיד לבוא, שכל העולם כולו יהיה במדרגת גן עדן. לכן האילן זה נקרא עולם התיקון. בכלליות יש הרבה מאוד, לכל אדם ואדם יש את העולם התיקון הפרטי שלו. כולם יהיו ביחד, אבל לכל אחד בפנימיות, הנשמה שלו, יהיה לו את השלמות שלא יהיה לו חסר שום דבר. לכן לא יהיה קנאה ולא יהיה תחרות, ואדם לא יחפש, לא יצטרך לחפש בתענוגים או עושר או שמחה במקומות אחרים, כי לאדם עצמו יהיה את הכל. אנחנו אפילו לא יכולים לשער בדעתנו מה זה אומר בכלל, כי זה עולם כל כך נסתר מאיתנו, שאנחנו לא יכולים להבין מה זה נקרא עולם התיקון. אבל קצת לקבל הרגשה למקום הזה, שמדי פעם בפעם, אמנם בדרך כלל זה לעתים רחוקות, אבל זה קורה, שפתאום הקדוש ברוך הוא מאיר ללב של האדם היהודי, כזה שמחה, כזה עושר, ובאותם רגעים, זה יכול להיות 10 דקות, זה יכול להיות כמה שעות, לפעמים גם רק 2 דקות, אבל האדם באותם רגעים מרגיש לא חסר לי שום דבר. אני נמצא בכזה שלמות ועושר, לא משנה בכלל מה קרה מסביב. יכול לקרוא מסביב את הבעיות הכי גדולות, אבל מתוך הפנימיות של האדם, הוא מרגיש איזה מין קרבה לשם, וכזה עושר ושמחה במקום הזה, לא חסר לו שום דבר. מה זה ההרגשה הזאת? ההרגשה הזאת היא, זה נקרא ניצוץ מעולם התיקון. האדם קיבל עכשיו ניצוץ מעולם התיקון, אז הוא מרגיש את המקום הזה. אבל לכן כל העבודה שלנו, העבודה האמיתית שלנו בעולם הזה, זה לחפש איך אנחנו זוכים להגיע למקום הזה. כי זה, אין שלמות יותר גדולה מהדבר הזה. לכן כתוב בנביא, ישעיהו הנביא כתוב, שלעתיד לבוא, אנחנו אומרים את זה בקידוש של שבת, אז תתענג על השם ורכיבתיך על במתי הארץ. אז תתענג על השם, זה עולם התיקון, זה עולם התענוגים. זה לא תענוגים שאנחנו מכירים, זה תענוגים רוחניים, זה תענוגים שנובעים מתוך הנשמה של האדם. אז זה הסוד של האילן. אז רבנו מספר שהבני אדם, כולנו נבוכים, אנחנו לא יודעים. אז אנחנו מאמינים שיש כזה עולם. זה מה שהם חקרו ואמרו, יש כזה עולם. אנחנו מאמינים שיש כזה מדרגה, שיש כזה מקום, יש כזה מציאות ומצב שנקרא העולם התיקון, שנקרא האילן הקדוש. אבל איך מגיעים, אנחנו לא יכולים לדעת. מדוע? כי העולם הזה כל כך מבלבל אותנו, שגם שאנחנו רוצים ומאמינים בזה, אנחנו לא יודעים איך להגיע למקום הזה. מה אנחנו צריכים לעשות כדי להגיע למקום הזה? ולכן רבנו אומר, הם לא ידעו באיזה דרך ללכת. כל אחד אמר, אולי נלך בדרך הזאת, אולי נלך בדרך הזאת. גם בעולם התורה, גם בעולם התורה יש המון דעות. יש כאלה שאומרים שבדרך הזאת, כל היום תלמד תורה תגיע. יש כאלה אומרים לא, כל היום תתבודד. אומרים יש כאלה לא, כל היום תעשה חסדים. יש כאלה שאומרים לא, כך. זה בלבול גדול מאוד איך מגיעים לעולם התיקון. ובא החכם, החכם זה מרמז על צדיקים, כמו שהזכרנו קודם, צדיקים מאוד גדולים, שהם מלמדים אותנו מה העניין של הצדיק כלפינו. על כל פנים, אחד מהיסודות החשובים ביותר של עניין הצדיק בקשר שלו עם עם ישראל, הצדיק הוא מדריך ומכוון להביא אותנו, ואנחנו צריכים שמישהו יכוון אותנו בדרך. כמו שאומר הרמח"ל בספר מסילת ישרים, זה גן המבוכים. העולם הזה זה גן המבוכים, אנחנו לא יודעים באיזה דרך להגיע אל המקום הנכון. אבל יש, כמו שהרמח"ל אומר, שיש צדיקים גדולים שהגיעו למקום, הם עולים למגדל והם יכולים לכוון.
אז הצדיק מכוון אותנו. הוא מכוון אותנו באיזה דרך להגיע לעולם התיקון. ואומר רבנו, בא החכם ואמר להם, אמר להם, אתם אומרים, אולי נלך בדרך הזאת, אולי נלך בדרך הזאת. אומר, עד שאתם שואלים באיזה דרך אתם, באיזה דרך ללכת, בואו אני אשאל אתכם שאלה אחרת. מי יכול, תבדקו, אמר להם, אני אגיד לכם, תבדקו מי יכול להגיע לאילן הזה, כי לא כל אדם יכול להגיע לאילן הזה. קודם כל צריך לבדוק, וזה לימוד גדול מאוד, מה שפה רבנו אומר ומה שהחכם מלמד, את אנשי הקבוצה. צריך לבדוק מי ראוי לבוא למקום הזה, כי לא כל אדם ראוי. גם אם יגידו לך את הדרך, אם אתה לא ראוי להגיע לאילן, לא יעזור לך שום דבר, לא תוכל להגיע לשם. ואז הוא מגלה להם את הסוד, מגלה להם סוד. לאילן הזה יש מידות, כי הרי אמרנו, האילן זה משל לעולם רוחני, למציאות רוחנית. למציאות הרוחנית הזאת, שנקרא עולם התיקון, אומר להם, חייבים את המידות של האילן. מה זה המידות של האילן? המידות של האילן זה המידות המתוקנות. וזה כמו השורשים של המידות המתוקנות. הבן אומר, זה אמונה, ענווה ויראה, וגוף האילן זה אמת. עכשיו קצת נתבונן, כי הדברים של הבנו פה, אומר, זה דברים מאוד מאוד עמוקים. הבנו מגלה לנו שקודם כל, לפני היסוד של כל העבודת השם, כל התשובה של האדם, הדבר היסודי ביותר זה עבודת המידות. הכל מתחיל. אדם יכול ללמוד הרבה מאוד תורה, שזה דבר נפלא. אדם יכול מאוד לעשות הרבה מצוות וחסדים ולזכות הרבים, הרבה דברים מאוד טובים אדם יכול לעשות. זה דברים נפלאים, אבל זה דברים נפלאים בתנאי אחד, שאדם זוכה לתקן את היסודות. ומה הם היסודות? רבנו אומר, היסודות זה מידות מתוקנות. אם אדם לא מתקן את המידות שלו, אז לא משנה מה הוא יעשה, זה לא יעזור שום דבר, הוא לא יגיע לעולם לאילן. כי להגיע לאילן, שזה התיקון, אי אפשר להגיע אלא על ידי תיקון המידות. תיקון המידות זה הדבר הראשון. צריך לדעת הרבה פעמים שהאדם מתקרב בכל אחד במקום שלו לתורה, אז הוא שואל את עצמו את השאלה, מה אני צריך לעשות, מה השם רוצה ממני? אז פה החכם מגלה להם, קודם כל, השורש והיסוד של הכל זה תיקון המידות. הקדוש ברוך הוא רוצה מאיתנו תיקון המידות. ברוך השם, הקדוש ברוך הוא נתן לנו מתנה טובה, מתנות טובות. לכל אחד מאיתנו יש המון מתנות טובות. מה המתנות הטובות? מידות לא טובות. זה המתנות הטובות. נתן לנו כעס, נתן לנו גאווה, נתן לנו הקפדה, נתן לנו תאוות, ממון, ניאוף, וכל מיני אכילה, שתייה, כל מיני תאוות ומידות לא טובות של העולם הזה. וזה המתנות הטובות שהקדוש ברוך הוא נתן לנו. למה זה נקרא מתנות טובות? כי זה הדרך שלנו לעבוד ולתקן את עצמנו. כי אם לא היה לנו, אם אין לאדם מידות לא טובות ותאוות של העולם הזה, אז זה לא גדר של אדם, זה גדר של מלאך. אבל הקדוש ברוך הוא, ממי הוא רוצה שיעבדו אותו? המלאכים זה גם נקראים משרתי עליון, גם המלאכים. אבל מי השורש והתכלית והכתר של כל הבריאה? אז אנחנו אומרים, עכשיו נגיע בעזרת השם לראש השנה יום הכיפורים, אומרים בתפילה של ראש השנה ויום הכיפורים, אבית התהילה, אבית התהילה הכוונה, התאבית, יש לקדוש ברוך הוא תאווה, אבית התהילה זה הולך על הקדוש ברוך הוא, אנחנו אומרים את זה לקדוש ברוך הוא, אבית התהילה, יש לך תאווה, אבית זה מלשון תאווה, אתה מתאווה לתהילה, לתפילה, של מי? אנחנו אומרים, אבית התהילה מגושי אפר, קרוצי חומר, הקדוש ברוך הוא אוהב שהמלאכים משפחים אותו, יש לו שמחה ואהבה משירת המלאכים. אבל מיהודי בעולם הזה, לקדוש ברוך הוא יש תאווה. תאווה זה הרבה יותר חזק מאהבה. יש אהבה, זה כשרוצים להתחבר. שניים רוצים להתחבר. להכיר אחד את השני, בכל מיני תחומים של החיים. רוצים להתחבר זה אהבה. תאווה זה אהבה מוגברת. זה עוצם אהבה. שהם חייבים להתחבר אחד עם השני. אז אנחנו אומרים לקדוש ברוך הוא, אתה לא אהבת, אתה לא אוהב את התפילות שלנו, אתה מתאווה לתפילות שלנו. אבית התהילה, ממי? מגושי אפר קרוצי חומר. למה מגושי אפר קרוצי חומר? אומר אור החיים הקדוש, בפרשת שלח לך, אומר אור החיים הקדוש, שהקדוש ברוך הוא, ואין שמחה ואין סיפוק ואושר לעליון, ככה אומר אור החיים הקדוש, כמו אותם תפילות שבוקעות ומגיעות מהעולם הזה. יותר מאפילו, אור החיים אומר את זה,
אפילו צדיקים גדולים שהיו בעולם הזה ונפטרו מן העולם, כבר הם בגן עדן, גם שם הם מתפללים. יש תפילות גם בגן עדן, יש מניינים גם בגן עדן, לא רק פה מתפללים, שם זה תפילות אחרות. אומר אור החיים הקדוש, בוודאי שתפילות הצדיקים בגן עדן אהובות ורצויות לפני הקדוש ברוך הוא. והוא אומר, ואף על פי כן אין שמחה וסיפוק לפני עליון כאותם תפילות שבאות מפה מהעולם הזה, דווקא בגלל ההסתרה, דווקא בגלל ההסתרת פנים, ודווקא בגלל הקושי שאנחנו נמצאים. לכן העבודה ותיקון המידות זה הרצון הגבוה ביותר של הקדוש ברוך הוא מכל הבריאה כולה. היהודי יש לו עכשיו כעס, יש לו גאווה, יש לו איזה תאווה, והוא מסתובב בחולון, בתל אביב, בכל מקום, הוא כולו מבולבל. ומתוך המקום הזה, מתוך הבלבול הזה, הוא בא ומשתדל להתחזק ומדבר עם הקדוש ברוך הוא, צועק לקדוש ברוך הוא. הצעקות והתפילות האלה, רבי נתן אומר בליקוטי הלכות, הם יביאו את הגאולה. זה סוד כל הגאולה, זה מתחיל מהנקודה הזאת. אז זה רבנו אומר שהחכם גילה להם, קודם כל צריך לדעת יסוד מאוד גדול. הקדוש ברוך הוא נתן לנו, ברוך השם, בפרט בדור שלנו, הוא אוהב את הדור שלנו כל כך, שנתן לנו את המתנות הטובות האלה במידה מוגברת. נתן לנו, ברוך השם, כאלה מידות שלא היו מבריאת העולם, וכאלה תאוות שלא היו מבריאת העולם, הוא נתן לנו. ואנחנו נמצאים בתוך העולם הזה, עם כל הניסיונות, עם כל הקשיים, והחכם, שזה הצדיק, אומר לנו, תדעו לכם, קודם כל, לפני הכל, תדעו בכלל מה העבודה. הוא לא אומר לנו איך לתקן את זה, הוא קודם כל אומר לנו מה העבודה. העבודה להגיע למידות של האילן, המידות של העולם, של האילן, שהוא עולם התיקון. קודם כל זה מידות טובות, ענווה, אמונה בשם, יראת שמיים. אבל מיד מתעוררת השאלה, בסדר, אנחנו מקבלים, אנחנו מאמינים בזה, אנחנו מבינים שמידות טובות זה היסוד של כל התורה כולה. איך מגיעים למקום הזה? אנחנו, כל אדם שפעם ניסה קצת לעבוד על המידות שלו, קצת ניסה להילחם בתאוות שלו, יודע שאין דבר יותר קשה מזה. מישהו אמר לי לפי כמה זמן, אני מוכן לסחוב שקי מלט כל היום ולא לעבוד על מידה אחת, מרוב הקושי של לעבוד על המידות. להתגבר על כעס, להתגבר על גאווה, להתגבר על איזה תאווה, אנחנו כולנו יודעים כמה שזה קשה. איך מגיעים לזה? צריכים ללמד אותנו, לתת לנו דרך לדעת איך להגיע לזה. אז אבינו אומר שהאילן היו לו שורשים, השורשים זה המידות הטובות, שכל השלוש השורשים, שלושה שורשים, אמונה, ענווה ויראה, זה השורשים של כל המידות הטובות. אבל איך להגיע לזה? זה על ידי גוף האילן. מה זה גוף האילן? רבנו אומר, וגוף האילן זה אמת. ופה רבנו מלמד אותנו נקודה מאוד מאוד עמוקה, מאוד מאוד עמוקה. גוף האילן זה אמת. כדי להגיע אל האילן, כדי להגיע אל השורשים, כדי להגיע למידות הטובות, רבנו אומר, אחוז בכל כוחך במידת האמת. תהיה אמיתי. מה הכוונה שרבנו אומר להיות אמיתי? למה רבנו מתכוון במושג הזה? מסביר רבי נתן מסביר בליקוטי הלכות יסוד מאוד גדול. היסוד הזה מובא בעוד ספרים, גם רבנו מביא את זה גם בליקוטי מוהר"ן. אנחנו יודעים שבעולם יש יצרה. חלק מכוחות היצרה אנחנו מכירים, נפגשנו איתם אישית, חווינו אותם גם חווינו עם חלק חלק מכוחות היצרה אנחנו מכירים, נפגשנו איתם, בלבל אותנו וכן הלאה, כולנו מכירים את זה. אבל צריך לדעת, יש ליצר הרע כוחות ודרכים שהוא נלחם איתנו שאנחנו לא מכירים. הוא מסביר רבי נתן דבר מאוד מאוד עמוק בליקוטי הלכות. אחד הדרכים הכי קשות לבירור של היצר הרע הזה, שהיצר הרע נותן לאדם תחושה, הרגשה כזאת, אם אני אהיה אמיתי עם עצמי, אני אכיר את החסרונות שלי, אני אדע מי אני, והוא רחום מחפר מהאבון מה יקרה לי. כאילו היצר נותן לאדם תחושה כזאת, תשמע, בתוכך יש, אתה כל רגע נמצא למרגלות תאום. תדע לך, אם אתה תדע את המידות שלך, אם אתה תדע את האמת על עצמך, נפלת לתוך תאום ואין לך תקווה. מה זה יוצר אצלנו? זה יוצר אצלנו הסתרה והכחשה, שהאדם
לא באמת אמיתי עם עצמו. ולמה אדם לא אמיתי עם עצמו? לא בגלל שאנחנו לא רוצים להיות אמיתיים עם עצמנו. בגלל שהיצר הרע מבלבל אותנו ואומר לנו, תשמע, אם אתה תהיה אמיתי עם עצמך, ותדע בדיוק מי אתה, ואיזה מידות יש לך, ומה עובר בתוכך, אתה נופל לתאום ואין לך שום תקווה. זה הוא נותן לאדם מעין פחד כזה. אדם כביכול, זה דקות גדולה מאוד שהיצר הרע עובד איתנו, והוא מפיל לנו כזה פחד, ואז זה גורם לנו להכחיש את האמת שלנו. הרבה פעמים, בן אדם מתנהג, קרה, שני חברים, זה יכול לקרות בתוך משפחה, זה יכול לקרות בעבודה, בין חברים, שלפעמים יש ויכוח, יש מחלוקת, יש מריבות. אם תשימו לב, בדרך כלל, אם יצא לכם פעם לשמוע שתי צדדים, כל אחד ישר דבר ראשון, מנמק במגילת ספר, שצריכים להכניס אותה ל-24 כתובים. רק חז"ל סגרו את הנביאים, סגרו את ה-24 כתבי קודש. אבל לפי עומק הטענות של כל אחד במחלוקת ובמריבה, נראה במבט ראשון שצריך להכניס את זה ל-24 כתבי קודש, מרוב העמקות שיש בזה. כל אחד מסביר לך ומתרץ לך ומנמק לך באלף אלפים של סיבות למה הוא צודק, והוא לא עשה פה טעות אפילו לא כחוט השערה. הוא לא עשה פה טעות. זה הצד השני עשה פה את כל הטעויות. וכל זה מיד גורם כמובן, כי גם הצד השני יש לו גם כן מגילה. זה הכל מגילות כנגד מגילות. יש פה התמודדות של טענות. מה זה גורם הרבה פעמים? זה גורם לחוסר הבנה, חוסר תקשורת. אבל מאיפה זה מתחיל? מה השורש של הדבר? השורש של הדבר זה שאדם אין לו את מידת האמת לבדוק את עצמו, אולי אני טעיתי, אולי אני עשיתי ישר פה משהו שלא בסדר. אם היה לנו את המידה הזאת, אם לאדם היה את המידה הזאת, בכל מצב בחיים, זה לא רק במחלוקות, רק במחלוקות זה הרבה פעמים ניכר ובא לידי גילוי וביטוי הדבר הזה. אדם היה עוצר רגע ובודק ואומר, איך התנהגתי? בסדר, עכשיו היה לי מריבה עם החבר שלי, עם הבעל הבית שלי, עם ראש הכולל, עם אשתי, עם ההורים שלי, עם הילדים שלי, ברוך השם, בפרט בדור שלנו, כמעט כל יום יש מחלוקות, יש הסכמות, מריבות. כל מחלוקת היום שלא מרביצים אחד לשני, זה נקרא לשם שמיים. לא, לא, לא הרבצת לשני, זה לשם שמיים. אז לפני שאדם יוצא למלחמה, בדרך כלל, אתם יודעים איך זה, אפשר לוקחים את החגור, את האפוד, את התת מקלע, ומתחילים, ישר מתחילים למלחמה. לפני זה, תעשה כמה דקות התבוננות. 10 דקות. אם אין לך זמן, 5 דקות התבוננות. אולי אתה לא היית בסדר פה. תתבונן בזה. באופן טבעי, התגובה הראשונית שלנו בתוכנו, אנחנו בוודאי צודקים ב-100%, הוא בוודאי לא צודק ב-100%. זה ודאי שוטה ב-100%. הרבנו מלמד אותנו פה את היסוד הגדול. את היסוד הגדול הזה, ביש תורה בליקוטי מוהר"ן, שרבנו אומר שהצדיק מתקן את הדעת שלנו. כל פעם הוא מלמד אותנו עוד דבר. זה תורה ס"ז חלק שני. ושם רבנו אומר שיסוד כל הדעת של הצדיק זה שהצדיק מלמד אותנו קודם כל להתבונן על עצמנו. לראות איפה אנחנו אוחזים, ככה זה הלשון של רבנו. שאנחנו נראה איפה אנחנו אוחזים במידות. איזה גאווה יש לנו, ואיזה כעס יש לנו, ואיזה הקפדה יש לנו, ואיזה בלבול אחר יש לנו, תאווה, כל מיני בלבולים שיש בתוכנו. אומר רבנו, זה נקרא מידת האמת. מה זה מידת האמת? מידת האמת זה שאדם לומד באומץ, לא בפחד, בכנות פנימית, אני רוצה ללמוד להכיר את עצמי כי אני רוצה לתקן את עצמי. אני רוצה להכיר את עצמי, אני רוצה להכיר את מידת הכעס שיש בתוכי, את הגאווה שיש בתוכי, אני רוצה להכיר את התאוות שיש בתוכי. כי אי אפשר, אדם לא יכול לתקן את עצמו, עד שהוא לא לומד להכיר את עצמו. התחלה, ולא רק התחלה, התחלה וגם זה יותר מ-60% מדרך התיקון זה שאדם אמיתי עם עצמו ואומר, כן, אני כזה. יש לי בעיה, אני מודה, יש לי בעיה, אני כעסן, אני בעל גאווה, אני מודה בזה. מה אומר הפסוק? מודה ועוזב, הוא ירוחם. ברגע שאדם רק מודה על האמת, מיד יש עליו רחמים, הוא נכנס להנהגה של רחמים. רבנו אומר, גוף האילן, כדי להגיע לשורשים, לאילן הזה, להגיע לשורשים שלו, שזה המידות הטובות, רבנו אומר, אין דרך אחרת בלי אמת. אין דרך אחרת. אני שמעתי עם אחד הצדיקים הגדולים שבדור, האדמו"ר מפוריסוב, לפני שנים,
הוא אמר לי שאנחנו רואים בדור שלנו, ומאז שהוא אמר לי עד היום זה התעצם מאוד, הגלות שאנחנו נמצאים זה נקרא גלות הנפש. כמעט היום בכל משפחה יש מצוקות, לחלק, אחד, שתיים, שלוש, רואים, מי שרוצה להרוויח הרבה כסף צריך ללכת ללמוד פסיכולוגיה או פסיכיאטריה. זה המקצועות היום הכי הכי מבוקשים. 50% מהאוכלוסייה צריכים לפחות סדרה של טיפולים פסיכולוגיים. עוד 25 צריכים 10 פגישות וכן הלאה. אנחנו רואים, כל הדור נמצא במצוקות נפש. לפני הרבה שנים אמר לי האדמו"ר מפוריסו, אמר לי, שום דרך פסיכולוגית, שום דרך טיפולית לא תעזור לאדם להשתחרר ממצוקות הנפש שלו. מדוע לא? מדוע לא? אמר לי יסוד מאוד גדול, היסוד הזה כתוב בלקוטי מוהר"ן. כשאדם יש לו מצוקה בנפש, אדם, מה זה מצוקה בנפש? אדם יש לו חרדות, אדם יש לו עצבויות, אדם יש לו פתאום דיכאונות, פתאום האדם מרגיש חולשה, כל מיני, ברוך השם, יש חבילה, יש רשימה גדולה של מצוקות נפש, שזה בדרך כלל מורכב מכמה דברים יסודיים, שזה חרדות, פחדים, עצבויות ודיכאונות ועצבנות וכעסים. זה בדרך כלל, זה השורשים, זה אבות, אבות המלאכה, מה שכתוב בגמרא, אבות מלאכה של כל המצוקות נפש. אמר לי דבר נפלא, אדמו"ר מפוריסו. אמר לי, כשאדם יש לו מצוקות נפש, צריך לדעת מאיפה זה נובע. למה יש לו מצוקות נפש? היום אנחנו רואים את זה. היום מישהו סיפר לי, אומר, פתאום אני מזה שאני נמצא בתוך חרדות. אומר, אני לא יודע בכלל איך זה קורה לי, פתאום אני, הכל בסדר, הכל סביבי בסדר, הוא גם מנהל בכיר באיזשהו עבודה, הכל בסדר, ופתאום יורד עליי חרדות. מאיפה זה קורה הדבר הזה? אז זה הפסיכולוגים, כל היום חוקרים, מאיפה זה בא? אז אמר לי, האדמו"ר מפוריסו, זה כתוב בלקוטי מוהר"ן, בתורה ט' ו'. אתם יודעים מאיפה זה בא? הקדוש ברוך הוא גזר שזה יהיה. פשוט מאוד. האדם עכשיו מרגיש מצוקה כלשהי, פתאום אדם מרגיש חרדות, בבית דין של מעלה, רבנו אומר את זה, בבית דין של מעלה אמרו, ראובן, פלוני, שגר במקום זה וזה, משעה 3 עד 5:30 צריך לסבול חרדות. אחר כך הולכים בבית דין, דנים בהם מקרה אחר. אומרים, זה צריך לסבול, מ-4 עד 6 צריך לסבול עצבות. ופתאום האדם לא מבין, הכל בסדר, פתאום הוא עצוב, פתאום הוא חרד, פתאום... אמר לי אדמו"ר מפוריסו, זה כתוב בליקוטי מוהר"ן. בליקוטי מוהר"ן כתוב, הבית דין של מעלה גוזרים על האדם את הגזרה הזאת. ורבנו שמה מסביר בתורת הדבר, רבנו אומר, למה זה קורה הדבר הזה? אומר רבנו, מכיוון שהאדם לא אמיתי עם עצמו. אדם מתנהג שלא בסדר, במידות שלו הוא לא בסדר, פה הוא כעס, ועל זה הוא לא שם לב איזה מילה הוא זרק לאשתו, איזה מילה הוא זרק לילדים שלו, לחבר שלו, רב עם... דיבר לו יפה בזה. פה הוא בעצם דיבר בקנאה, פה הוא לא שמר על העיניים. אדם לא יודע, לא שם לב לזה, אנחנו לא שמים לב לזה. אומר רבנו, זה אדמו"ר מפוריסו אמר לי, אומר רבנו, שכשאדם לא שם לב לדפוסי ההתנהגות שלו, לדרכי איך הוא מתנהג, בבית דין של מעלה דנים אותנו. אז זה דנים אותנו על מצוקות נפש. זה הגזר דין. אז מחליטים שרובן עכשיו יהיה עצוב שעתיים. ופלון יהיה עכשיו בפחדים 3 שעות, ואו שהוא יכעס 4 שעות. זה חלוקה כזאת, יש כזאת מין איזה סדר, איזה היגיון שם למעלה, בבית דין של מעלה. רבנו אומר בתורת הדבר, מה יעשה אדם להשתחרר מהדברים האלה? כשאדם זוכה להשתחרר מכל המצוקות האלה, זה עולם החירות. האדם זוכה להגיע לעולם החירות. אז כשאדם שמח, כשאדם מרגיש חיות, עושר, שמחה, מה יותר גדול מזה? הוא יכול לעשות את כל הדברים הכי טובים בעולם. מה מונע מאיתנו? המצוקות מונעות מאיתנו. רבנו שמה אומר, בתורת הדבר, רבנו אומר, מה יעשה אדם כדי להשתחרר מהדברים האלה? רבנו אומר, משפט, תהיה אמיתי עם עצמך. תתבונן על הדרכים, איך אתה מתנהג, איך אתה מדבר, מה אתה חושב, איך אתה מסתכל על הזולת. הקדוש ברוך הוא רוצה שנדון את הזולת לכף זכות. תסתכל אם אתה באמת מקיים את זה, דן את הזולת לכף זכות. אם אדם לא עובד על עצמו, בעניין של לדון לקו זכות, אז אנחנו בעצם בית דין שמוציאים להורג כל יום בין, תלוי, אנשים מתונים 100 אנשים, אנשים קצת יותר חריפים 1,000 אנשים. כל יום אנחנו מוציאים בפנימיות שלנו, זה ראוי למיטה וזה, אני לא מבין בכלל הנשמה שלו מאיפה היא באה, זה נראה לי שזה נפל מעולם התוהו, זה ערב רב, ככה זה הולך. אז זה דוגמה. וכן הלאה, אדם מסתובב,
ברחוב, לא שומר את העיניים, מסתכל, והוא רחום מחפר אבון. על, על, מה, על מה בן אדם פתאום יכול לראות? זה, אני לא רוצה לתאר את זה, אבל זה דברים מאוד חריפים. כשאדם מסתכל, חס ושלום, על אישה נשואה, אתה בראייה, אתה פוגע באישה נשואה. זה דברים מאוד קשים, הדברים האלה. כשאנחנו לא יודעים את זה, שאנחנו לא מתבוננים בדבר הזה, רבנו אומר בתורת הדבר, שבית דין של מעלה דנים את האדם. אז עכשיו פתאום הוא מפחד, פתאום הוא עצור, פתאום וכן הלאה. רבנו אומר, ברגע שאדם דן את עצמו, מה זה דן את עצמו? אמיתי. הוא אומר לקדוש ברוך הוא, היום כעסתי. אבא, אני מבקש סליחה, כעסתי. צריך לדעת פה יסוד מאוד גדול. הקדוש ברוך הוא לא מצפה שביום אחד, ולא בחודש, ולא בשנה נתקן את עצמנו. זה שנים של עבודה. זה שנים של עבודה. אבל ברגע שאדם כבר הולך בדרך האמת, הוא כבר מסיר מעל עצמו ערמות ערמות של דינים. מדוע? כי הקדוש ברוך הוא, זה אמר לי אדמור מפוריסו, הקדוש ברוך הוא לא בא אלינו בטענות שיש לנו את המידות הכי לא טובות בעולם. הקדוש ברוך הוא רוצה שנהיה אמיתיים עם עצמנו, נכיר את עצמנו ונבקש ממנו שהוא יציל אותנו מזה. זה נקרא הדרך של התיקון. לכן, אם מחר בבוקר מישהו יגלה שהוא הכעסן הכי גדול בעולם, הוא בא לגאווה הכי גדול בעולם, לא צריך להיות עצובים מזה. הבן אומר, אל תהיה עצוב מזה. הפוך, תשמח מזה שזכית לדעת את הדבר הזה. זה היסוד הראשון של ההתבודדות. כשאדם בא להתבודדות, לעשות חשבון נפש, היסוד הראשון זה שאדם בא להכיר את עצמו. ואם זכית היום בהתבודדות לגלות את עצמך, גילו לך משהו. גילו לך שאתה בעל גאווה, שאתה כעסן, שאתה קנאי, או מה צריך לעשות? גילית את זה, מה צריך לעשות? אז אני רוצה להגיד לכם מה שבברסלב אומרים, זה הלכה בברסלב. מי שגילו לו בהתבודדות היום, שהוא בעל גאווה, שהוא כעסן, או שיש לו איזה תאוות שיגוניות, גילו לך את זה היום בהתבודדות, בסוף ההתבודדות צריך לעשות סעודת הודיה, להודות לקדוש ברוך הוא. אבא, תודה רבה שגילית לי. אני זוכר, עד לפני כמה שנים, היו נוהגים בברסלב ללכת להתבודדות עם שקית עם רוגלך. למה? אולי עכשיו יגלו לי את האמת, אז מיד לעשות סעודת הודיה, מיד בסוף לעשות סעודת הודיה, ואחרי זה לרקוד. ברוך השם, זכיתי לדעת את האמת על עצמי. לפני ההתבודדות, לא ידעתי, עכשיו אני יודע, צריך לעשות סעודה. זה מה שרבנו אומר. רבנו אומר, מידת האמת. אמר לי אדמור מפוריסוב לפני שנים, אמר לי, לפני שנים הוא אמר, שום דרך של פסיכולוגיה, פסיכיאטריה, תרופות, כדורים, שום דרך לא תעזור לאדם להשתחרר ממצוקות הנפש שלו אם הוא לא יבוא לגוף של האילן, למידת האמת. אם אדם לא יוחז במידת האמת, לא יעזור לו. יהיו הפסיכולוגים הכי חכמים בעולם, הפסיכיאטרים הכי חכמים בעולם. אם אדם לא אוחז במידת האמת, הוא לא ישתחרר. יגידו לו, תשמע, תעשה תרגילי הרפאיה, יעשו איתו כל מיני שיחות, יכנסו איתו לעבר שלו, מה חשבת שהיית בן 3? לילדת בבטרנה שהיית בן 3.5, אז אדם, אז יש כזה שיטה שאומרת שאדם מתוסכל כי לבטרנה לא הייתה טובה. זה שיטות כאלה. הבן אומר, זה לא יעזור שום דבר. כי המצוקה נובעת בעצם ממידת השקר, מחוסר האמת. לכן, החכם אמר להם, העיקר זה האמת. העיקר זה צריך לדעת. עיקר ההצלחה, העושר, השמחה של האדם בעולם הזה, זה לפי האמת של האדם. אנחנו צריכים אמר לי מישהו, איזה ברסלבר, אמר לי, אני לא מפחד מבית דין של מעלה. אמרתי לו, אבל בכל זאת, זה היה קצת עם בדיחותה. הבנתי שהוא מדבר איתי. אמרתי לו, אולי מישהו יבוא ופתאום יגיד עליך דברים נוראים? אמר לו, תדע לך. הוא אמר לי, תדע לך. אפילו הסמך מהם לא מכיר את עצמי כמו שאני מכיר את עצמי. אם הוא יבוא לבית דין של מעלה, יגיד, שמע, לא אני עשה כך וכך, אני אגיד לו, זה כמה שאתה יודע, אחרי כל השנים של העבודה, זה כמה שאתה יודע, יש לי לספר לבית דין של מעלה יותר מזה. אז הוא אמר, ועל זה אני סומך שהם יד יפטרו אותי. כי, וזה חז"ל אומרים, שיש דין למטה, אין דין למעלה. רבנו מביא את הלשון הזאת. שיש דין למטה, אין דין למעלה. ופה אנחנו לומדים יסוד מאוד גדול בהנהגה, בכל בריאת העולם. זה יסוד בכל בריאת העולם. הקדוש ברוך הוא ברא את העולם במידת הדין. לכן יש בתי דין, יש עונשים. אבל הקדוש ברוך הוא ברא אפשרויות, מסלולים שונים, איך יתגלה, איך יבוא מידת הדין לעולם.
והקדוש ברוך הוא אומר לנו, יש למעלה בתי דין, אני דן אתכם, זה אמת לאמיתה, כל נברא ונברא דנים אותו למעלה, אבל הקדוש ברוך הוא אומר לנו, אבל אם אתם רוצים, אני מציע, אתם יכולים לעשות דרך אחרת, תדונו את עצמכם. ברגע שאדם דן את עצמו, אומרים חז"ל, כשיש דין למטה, אין דין למעלה. לכן אומר הזוהר הקדוש, שבשעה, הזוהר הקדוש אומר, מישהו מרי דחושבנה, מרי דחושבנה זה נקרא אנשים שעושים חשבון הנפש, שבודקים את עצמם, אמיתיים, זה מה שרבנו אומר פה. אומר הזוהר הקדוש, מישהו מרי דחושבנה, לעתיד לבוא, אין שום בית דין שדן אותו, אלא הקדוש ברוך הוא דן אותו. ומי שהקדוש ברוך הוא דן אותו, יוצא זכאי בדין. כך אומר הזוהר הקדוש. לכן זה רבנו אומר, לבוא לעולם התיקון, הגוף, הדרך, להגיע לעולם התיקון, זה קודם כל מידת האמת. אדם צריך להיות, אנחנו צריכים להיות אמיתיים עם עצמנו. ובפרט, שכל העניין של ההתקרבות לצדיק, היסוד הראשון, זה רבנו אומר את זה, בתורה סמך זין חלק שני. רבנו אומר, היסוד הראשון, שאתה מתקרב לצדיק, בברסלב יש אין סוף אורות. אפשר לעלות לעולם האצילות, אפשר לעלות לאק, לרשע דלוית ידע, אין סוף עולמות, אתה יכול לראות מהלכים, הכל. אבל התחלה והיסוד של הדרך של רבנו זה קודם כל מידת האמת. כך רבנו אומר בתורה סמר זין חלק שני. אבל רבנו אומר, בד בבד, גם רבנו אומר נקודה מאוד חשובה. הוא אומר, בחיים מוהר"ן כתוב, ראו, נתתי לכם אמת. כך רבנו אומר, נתתי לכם אמת. ראו לא ליפול ממנה. רבנו אומר, תראה, תלמד את האמת על עצמך. אבל לשים לב, אף פעם שאדם צריך להיזהר, לא להיכנס לעצבות, לא להיכנס לדכדוך נפשי, אם הוא מתגלים לו דברים מאוד לא טובים על עצמו. ויש כזה דבר, שרבנו אמר את הדיבור הזה, יש כזה דבר, שפעמים מתגלה לאדם, אני כזה וכזה, מיד הוא מתחיל ליפול בדעתו. רבנו אמר, לא, זה לא המטרה. אתה מגלה את זה, גילית על עצמך משהו, מיד תהפוך את זה לשיחה עם השם. אדרבה, תתחבר עם הקדוש ברוך הוא בדבר הזה. אל תיפרד מהקדוש ברוך הוא. תתחבר איתו. תגיד לו, אבא, תראה, כך וכך, אני פה, אני כעסן, אני קנאי, תעזור לי, אני לא רוצה את זה. ומיד האדם מתקן. הוא מתחיל בתיקון הכוונה. זה לא עולה ביום אחד, אבל מיד האדם כבר נמצא בדרך התיקון. אז זה מה שרבנו אומר. ואז, כשאדם אמיתי, אומר רבנו, הוא מגיע לאילן. ומה זה האילן? יש לו שורשים. השורשים שלו, אמונה, ענווה, יראת שמיים. השורשים זה השורשים שנמצאים בתוכנו. כל יהודי יש לו אמונה. כל יהודי יש לו ענווה. כל יהודי יש לו יראת שמיים. זה כל השורשים החבויים בתוכנו. רבנו מגלה לנו איך נגיע לשורשים החבויים בתוכנו על ידי מידת האמת. ואז אנחנו יכולים ללכת אל האילן, להגיע אל האילן. ואז רבנו אמר, והלכו איזה זמן, הגיעו, ברוך השם, הגיעו למידות טובות. הגיעו לתיקון, עכשיו יש להם את המידות של האילן, יש להם את דרך האמת, אמונה, ענווה, אז הם התחילו ללכת אל האילן, והלכו איזה זמן, עד שהיו רואים את האילן. והסתכלו וראו מרחוק, עדיין הם לא ליד האילן ממש, הם רואים אותו כבר, והסתכלו וראו, והנה אין האילן עומד במקום כלל, כי אין לאילן מקום כלל. ומאחר שאין לו מקום, איך אפשר לבוא אליו? איזה מין מציאות זאת? יש פה אילן ואין לו מקום לאילן הזה. ואני הייתי גם כן שם עמהם, הקפצן, החמישי. ואמרתי להם, אני יכול להביא אתכם אל האילן. אני יכול להביא אתכם אל האילן הזה. כי על זה האילן אין לו מקום כלל, כי הוא למעלה מהמקום לגמרי. ובחינה, ויש צדיקים שיש להם מועט המחזיק את המרובה. שהם אומרים משפט אחד, הם יכולים להפוך עולמות. זה נקרא מועט המחזיק את המרובה. שבדיבור תורה שלהם, הם יכולים לתקן עולמות רוחניים. אבל צריך אצלהם. אז הם במועט תקנו את המרובה. המועט שלהם, אומר הקפצן, הוא עדיין יש לו איזושהי אחיזה במקום. אבל זה האילן, אין לו מקום כלל. לכן צריך כזה מועט המחזיק את המרובה, כזאת עם מדרגה. שאין כבר כלום, אין לאדם מקום כלל. וזה הבחינה שלי, כך אומר להם הקפצן החמישי, שהבחינה שלי זה כבר שאין לי מקום כלל. וזה סוף המקום לגמרי, שמשם ולמעלה אין מקום כלל. על כן אני יכול לישא אתכם, את כולכם אל האילן שהוא למעלה מהמקום לגמרי. ולקחתי אותם ונסעתי אותם לשם אל האילן הנ"ל. את כל
את כל הכת. רבנו ודאי פה אומר לנו דברים בדרכו הקדושה והמיוחדת, רבנו אומר לנו פה דברים מופלאים מאוד. רבנו אומר שבהתחלה הם הבינו שכדי להגיע לעילה צריך לתקן את המידות, ואכן הם עשו את זה. הם קיבלו על עצמם, תקנו את המידות, ובאמת מצאו את הדרך אל האילן. אבל כשהם הגיעו אל האילן, מסתבר שאין לאילן מקום. יש אילן, אבל אין לו מקום. יש כזה דבר שנקרא מעל המקום. מסביר רבי נתן, מעל המקום, מעל הזמן. ואיך אפשר להגיע מעל המקום? בואו ננסה לחשוב. אפילו אם היה בית באוויר, שאם יהיה בית שעומד באוויר, זה עדיין יש לו מקום. האוויר זה המקום שלו. אפילו אם יהיה בגלקסיות, זה גם כן נקרא מקום. אבל פה רבנו אומר, לא, אין לו מקום כלל. מה זה אין לו מקום כלל? אנחנו לא מבינים בכלל את המושג הזה, אין לו מקום כלל. ואז, אם אנחנו לא מבינים את זה, איך אפשר להגיע לכזה מקום? ופה אומר להם הקפצן, אני אגיד לכם איך אתם יכולים להגיע. כי לי יש, אני בעצמי אין לי מקום כלל. אז על כן אני יכול להביא אתכם אל האילן שאין לו מקום כלל. ולקח אותם למקום הזה. אז אנחנו, כמובן, ודאי שהדברים האלה הם עמוקים, עמוקים מאוד מאוד. הדברים שרבנו אומר פה, זה כבר סודות מעולמות התיקון ומהגאולה. אבל בכל אופן רבנו לימד אותנו, רבנו גילה לנו את הדברים האלה. אז אנחנו קצת צריכים, לפי מעט, המעט שבמעט שאנחנו יכולים לדבר על זה, קצת צריך לפרש את זה, קצת צריכים להסביר את זה. אז כדי שאנחנו נבין את הדברים, נגיד הקדמה קצרה, נגיד הקדמה קצרה, כדי להבין את, מה, את העומק של דברי רבנו. ידוע שזה כתוב הרבה בספרי הקבלה והחסידות, וגם אנחנו הזכרנו את זה בעבר, שזה המקור, זה הזוהר וכתבי רבנו ארי, שכל אדם, עיקר מציאות האדם, זה למעשה המציאות הרוחנית של האדם. הגוף זה לבוש למציאות הרוחנית. והזוהר הקדוש מלמד אותנו שבכלליות יש, הקדוש ברוך הוא נתן לנו חמש מדרגות רוחניות כלליות, שהם נקראים נפש, רוח, נשמה, חיה יחידה. כמובן שכל אחד מהחמישה, בנפש יש הרבה מדרגות, ברוח, בנשמה, אבל בכלליות זה יש חמש מדרגות כלליות שנקראים נפש, רוח, נשמה, חיה יחידה. אומר רבנו ארי הקדוש, וזה למעשה יסוד, או על כל פנים, אחד היסודות הגדולים ביותר, שכל תורת הקבלה, מה הדבר הזה? שהקדוש ברוך הוא, כשהוא ברא אותנו, הוא ברא אותנו באופן כזה, שלכל אדם, כל אדם מקבל במתנה, בלי שום השתדלות, זה לא מצד עצם העובדה שאדם הוא בן אדם, הוא מקבל נפש ורוח. אדם מקבל, אדם נולד, בזמן שאדם בעיבור, זה רבנו הרי קדוש כותב, בשנה שהתינוק נמצא בעיבור, הוא מקבל מדרגת נפש. ברגע שהוא נולד, הוא מתחיל לקבל מדרגת רוח. ובמשך 13 שנה אצל הבנים, 12 שנה אצל הבנות, האדם משלים את מדרגת הרוח שלו. משלים את זה עד שהאדם ממילא מקבל נפש ורוח. נפש ורוח זה מתנה. לכל אדם יש נפש ורוח. ולכן האדם גם יכול לדבר. הדיבור, כוח הדיבור באדם, מאיפה הוא נובע? לא ממדרגת הנפש. גם חיות יש להם נפש. לכן הנפש לא יכולה לתת דעת לדבר. מה נותן לאדם דעת לדבר? מדרגת הרוח. כשאדם מקבל רוח, אז הוא יכול לדבר. לכן, כתוב, אונקלוס כותב, רוח ממללה, רוח מדברת. שהדיבור הוא בא ממדרגת הרוח. זה מדרגה רוחנית. כשאדם יש לו את המדרגת הרוח, הוא יכול לדבר. מכיוון שכשהתינוק נולד, הוא רק עם מעט שבמעט של רוח הוא קיבל, ברגע ההולדה. הוא התחיל כבר לקבל את הרוח. אבל לאט לאט, עם החודשים והשנים, כל פעם מתווסף בו עוד בחינה ממדרגת הרוח. לכן צריך לעבור בדרך כלל, בערך, שנה וחצי, עד שנתיים וחצי, שהתינוק מתחיל לדבר. למה? מה קרה? אז חושבים, הוא כבר שמע אותנו, כל כך הרבה פעמים מדבר, לכן הוא יכול לדבר. לא, זה לא בגלל זה. היכולת שלו לדבר זה מכיוון שהוא מקבל את הרוח. מדרגת הרוח שהוא קיבל, עכשיו נותנת לו את הדעת שהוא יכול, את הדעת לדבר. אז לכן, נפש ורוח, כל אדם מקבל מצד עצם היותנו בני אדם. אדם הוא בן אדם, הוא כבר מקבל נפש ורוח. אבל ביום הבר מצווה של האדם, האדם מתחיל לקבל מדרגה חדשה.
והמדרגה החדשה נקראת מדרגת הנשמה. מדרגת הנשמה זה כבר מדרגה חדשה לגמרי, אחרת לגמרי, והאדם לא זוכה בה במתנת חינם. לפי מעשיו של האדם, הוא יכול לזכות בנשמה או לא לזכות בנשמה. עכשיו, קצת צריך להבין מה זה נקרא נפש, רוח, נשמה, חיה, יחידה, זה חמש מדרגות. אומרים המקובלים שהחמש המדרגות האלה, נפש, רוח, נשמה, חיה, יחידה, זה כוחות רוחניים, זה מציאות רוחנית שנמצאת בתוכנו, כשאנחנו, כפי כל אחד מה שהוא זוכה, זה נמצא בתוכנו, ולפי כמה שיש לנו יותר נפש, רוח, נשמה, חיה, יחידה, כך האדם זוכה יותר לחוכמה, יותר לקדושה, יותר לדעת, והעיקר העיקרים זה, לפי כמה שאדם מקבל יותר, כך הוא יותר מתקרב לקדוש ברוך הוא. למעשה, הנפש, רוח, נשמה, חיה, יחידה, זה סולמות. זה סולם של, סולם מוצב ארצה, נפש, ראשו בשמיים, יחידה. ואנחנו מטפסים על סולם ההתקרבות לקדוש ברוך הוא. להכיר את הקדוש ברוך הוא, זה לפי כמה שאדם זוכה להשיג נפש, רוח, נשמה, חיה, יחידה. ההכרה, להכיר את הקדוש ברוך הוא, יותר בעומק זה מתחיל מנשמה. הנשמה, כשהנשמה מתגלית לאדם, אז האדם מתחיל לגלות, להכיר את הקדוש ברוך הוא. לכן, אדם יכול להיות, אם הוא לא זכה לנשמה, כי זה כפי מעשי האדם, הוא יכול להיות גם בין 50, 60 וגם בין 100. יכול להיות פרופסור, קבל פרס נובל בכל המדעים הכי הכי מורכבים, הוא לא מכיר את הקדוש ברוך הוא. כשאדם לא מכיר את הקדוש ברוך הוא, מה המשמעות של הדבר? הוא לא קיבל אור הנשמה. עדיין לא מירה באור הנשמה. להיות פרופסור מספיק רוח, לא צריך יותר מרוח. זה אדם יכול להיות חתן פרס נובל בעשר מדעים רק עם מדרגת הרוח. זה גם יש חוכמה ברוח, אבל חוכמה של העולם הזה, לא חוכמה רוחנית, לא השגה של הקדוש ברוך הוא. כדי להכיר את הקדוש ברוך הוא, להתקרב אליו, זה לפי ההשגה של הנשמה. אבל הנשמה, אף על פי שבוודאי בדור שלנו, ובכלל, הנשמה זה כבר השגה ומדרגה גבוהה, עם כל זה, זה רק התחלת עבודת האדם. כי יש נשמה, אבל מעל הנשמה יש מדרגה, עולמות שלמים, הרבה הרבה יותר גבוהים מהנשמה שנקראים חיה. החיה זה גם מדרגה רוחנית, הרבה יותר גבוהה מהנשמה. ויש עוד מדרגה שהיא הרבה הרבה יותר גבוהה, מכל המדרגות היא נקראת יחידה. זה מדרגה כבר של שלמות גדולה מאוד, שרק יחידים בדורות יכלו לגעת במקום הרוחני הזה. זה כבר מדרגה של משה רבנו, של רבי שמעון בר יוחאי, של רבנו ארי. זה מדרגה שרק יחידים בדורות זכו להגיע אליה, למדרגת היחידה. אז העבודה שלנו בעולם הזה, לפי ההשתדלות של האדם, לפי כמה שאדם זוכה ללמוד, להתפלל, לקיים את המצוות, לעבוד על עצמו על המידות, שיחות של אמונה, כל דבר טוב שאדם עושה, זה צריך לדעת כלל גדול. כל דבר טוב שאדם עושה, מאיר לו את אור הנשמה. אם אנחנו רוצים לדעת, מהם כל ספר הכוונות, שזה הסודות הכי גדולים, שגילה רבנו ארי הקדוש לעם ישראל, מה זה כל ספר הכוונות? יסוד אחד, איך מאירים נשמה וחיה אלינו במצוות ובמעשים טובים. אם אנחנו נפתח, אדם יסתכל, מצוות תפילין, מה הוא יראה? איזה דרך ונתיב של אור הנשמה מאיר לאדם. אחר כך אם הוא ילך למצווה אחרת, ברכות, תפילות, הכל הכל, כל השאר הכוונות, כל הכוונות של העם ישראל, של האדם היהודי זה, איך אנחנו מאירים אור מהנשמה ומהחיה אלינו, על ידי המצוות והמעשים הטובים שלנו. זה העבודה שלנו. לכן כל התורה כולה, כל התורה, כל המצוות, הלימוד, כל דבר טוב שאנחנו עושים, נותנים צדקה, עושים חסד עם השני, כל דבר טוב שאנחנו עושים, מאיר מאור הנשמה אלינו. ולכן, כפי מעשה, המעשים של בני, של האדם, כפי מעשיו של האדם, ככה האדם מתקרב אל הקדוש ברוך הוא. ואז, צדיק גדול מאוד, גם כן מעטים שזכו לזה, עבדו את הקדוש ברוך הוא, וזכו להגיע לנשמה וחיה. השלימו את עצמם בנשמה וחיה. אומרים המקובלים, אבל מדרגת היחידה, זה מדרגה אחרת לגמרי. בין נשמה וחיה, נשמה וחיה, אנחנו יכולים לדעת איך מגיעים לזה. אדם ילמד תורה, אדם יתפלל, אדם יתחזק באמונה, אדם יעשה שיחות חברים, כל זה פועל בנשמה וחיה. אבל מדרגת היחידה, זה כבר מדרגה בעולם אחר לגמרי. אין דרך בתורה להגיע למדרגה של היחידה. זה כבר לא כתוב בשום מקום. מדוע? כי זה מעל התורה. זה מעל המקום ומעל הזמן. התורה שאנחנו יודעים, זה התורה
שמלמדת אותנו לעסוק בתיקוננו בעולם הזה. העולם הזה הוא מוגדר בהגדרת מקום, בהגדרת זמן. כל דבר בעולם שלנו יש לו מקום ויש לו זמן. אבל יש מדרגה כזאת שהיא לא מוגדרת במקום והזמן. אומרים המקובלים, איפה היא נמצאת? היא נמצאת בעולמות רוחניים גנוזים מאוד. אנחנו לא יודעים בכלל איך להגיע לעולמות האלה. אנחנו בכלל, אין לנו שום דרך להגיע למקום הזה. אומר רבנו, מדרגת היחידה היא לא נמצאת במקום ובזמן. זה סוד האילן שהוא נמצא מעל המקום ומעל הזמן. איך מגיעים למדרגת היחידה? למדרגת היחידה אי אפשר להגיע. אם אדם ילמד תורה, הוא יכול לקבל נשמה חיה. אם אדם ייתן צדקה, ימסור את הנפש לעזור לזולת, יתפלל, יתבודד, כל הדברים האלה הם דברים עצומים, נפלאים, אבל הכל כלולים בנשמה וחיה. אי אפשר להגיע על ידי הדרכים שאנחנו מכירים למדרגת היחידה. אבל רבנו מלמד אותנו פה, האילן, אמרנו קודם, זה עולם התיקון. מה מסתבר? שעולם התיקון נמצא בסוד היחידה. כי באמת כל התיקון של העולמות, הם נמצאים שעם ישראל יגיע ליחידה. אז אם זה נמצא מעל המקום, מעל הזמן, מעל התורה, מעל המצוות, מעל העצות, שאנחנו מכירים איך אפשר להגיע למדרגה הזאת. וזה מה שרבנו אומר, זה היה מבוכה. הם הגיעו לשם. ומה הם ראו? שהאילן, שהתיקון האמיתי, עולם התיקון האמיתי, הוא מעל המקום. הוא לא תופס מקום בשום דבר, בשום מקום. אין לו מציאות פה. אין, הכוונה, עומק הדבר, אין עצה, אין דרך שאפשר להוריד אותה לעולם הזה, והיא תביא אותנו אל האילן הזה. זה נקרא מעל המקום. ואז היה מבוכה, הם לא ידעו. ופתאום נמצא איתם מישהו. פתאום מתגלה שיש איתם מישהו. מי זה זה שנמצא איתם? שעד עכשיו הוא בכלל לא דיבר. הוא לא דיבר איתם. מי זה המישהו הזה? הקפצן. הקפצן הוא מגלה להם את הסוד הזה. אני יכול להביא אתכם אל האילן. כי אני יודע את הסוד של איך להגיע לאילן. אומר רבנו פה דבר עמוק מאוד. יש מקום רוחני שאדם לא יכול להגיע אליו בשום פנים ואופן, רק על ידי צדיק האמת. רק על ידי צדיק האמת אדם יכול להגיע למקום הזה. כי כל דרך וכל עצה, כל העצות והדרכים הכי קדושות שיש בעולם, זה להגיע לנשמה וחיה. אבל להגיע ליחידה שהוא עולם התיקון האמיתי, הוא לא נמצא בעולם הזה. רק רבנו מגלה לנו את הסוד הזה. היסוד של להגיע למקום הזה, זה ההתקשרות עם הצדיק. כי רבנו אומר בחיי מוהר"ן, שאני זכיתי ליחידה דיחידה. אני זכיתי לתכלית השלמות של האילן. אני יודע את סוד האילן. הראש השנה שלי עולה על הכל. מה זה עולה על הכל? מעלה את הכל. מעלה את הכל אל האילן שנמצא מעל המקום ומעל הזמן. זה נקרא הצדיק שהוא בסוד היחידה. כשהצדיק זוכה למדרגה הזאת, אז רבנו אומר, הוא יכול לעסוק בתיקון כל העולם כולו. וכל הנשמות. ורבנו, רבי נתן כותב, שהצדיק שזכה לזה, אומר את זה על רבנו, יודע את כל הנשמות, יודע את כל התיקונים של כל אחד ואחד, ולכן רבנו היה הצדיק היחידי שאמר בלשון כזאת מפורשת. הוא אמר, אני לוקח שני עדים. ואף אחד לא חייב את רבנו לקחת עדים. אבל רבנו לקח עדים. הוא רצה לגלות לנו את תוקף הדבר. רבנו אמר, הוא לקח שני עדים והוא אמר לשניהם, אני מתחייב לפני שני עדים, שמי שיגיע אליי, יגיד תיקון הכללי, ויתן פרוטה לצדקה ויעשה וידוי דברים, אני אביא אותו לתיקון הנצחי שלו. אני אפילו, רבנו אמר, אפילו בפאות אני יוצא אותו מהגנום, אני יכול להביא אותו לכל התיקונים. מדוע? כי הצדיק שבמדרגת היחידה יכול להביא את כל העולם כולו. כל העולם כולו יכול להביא אותו לתיקון שלו. אפילו יגיע האדם שיגיד, אני מאמין שרבי נחמן ברסלב יכול לתקן את כל העולם חוץ ממני. יש כאלה אנשים שחושבים ככה. יש להם כזה אמת פנימית עם עצמם, הם אומרים את כל העולם אפשר לתקן חוץ ממני. מה רבנו אומר על זה? וזה פלא. צריך להבין פה נקודה מאוד עמוקה. העולם הזה, המדרגה הזאת שנקראת יחידה, שהוא האילן שהיה מעל המקום, לנו אין שום השגה במקום הזה. אנחנו לא מבינים את המקום הזה. כי אפילו אם אנחנו אפילו אנחנו החכמים הכי גדולים, אנחנו בעלי השגות, אפילו צדיקים אמיתיים שיש להם השגות רוחניות גבוהות, איפה ההשגות שלהם נמצאים? לכל היותר בנשמה חיה. השגות ביחידה זה כמו עולם חדש לגמרי. אומר המדרש רבה, במדרש רבה בירות, אומר, לעתיד לבוא, יתגלה סוד היחידה. זה תורתו של משיח.
אז אומר המדרש, כל התורות כולן הבל כנגד תורת משיח. ורבנו אומר, ביני ובין משיח אין חילוק. כי רבנו זכה להגיע למקום הזה. רבנו אמר שעכשיו על ידי הציון שלי, על ידי התורות שגיליתי בעולם, על ידי הראש השנה שלי, אין יהודי בעולם שלא יקבל את התיקון שלו. זה, וכל התיקון, אבל הרבה פעמים שואלים, איך, מה, אתה אומר לי, זהו, אני אסע לאומן, אני אגיד, תיקון הכללי, ייתן פרוטה לצדקה, אז הוא יביא אותי, אתה יודע מי אני? אתה יודע, אנשים לפעמים אומרים, אתה יודע מי אני? אני לא יודע מי אתה, אבל אני יודע שרבנו יכול גם לתקן אותך. גם שאני לא יודע מי אתה, הוא יכול לתקן אותך. לפני כמה שנים, היינו בערב ראש השנה, עוד לא היה את הצפיפות של היום, אבל היה גם כצפיפות גדולה. אז הגיע שם איזה בריון כזה, אחר כך הסתבר שהוא מאיזה עיר בדרום הארץ, איזה בריון כולו שרירים, כזה אימתני כזה, אוי ובואי מי שיתעסק איתו, ולא, דחף את כולם, הגיע לציון, ראש השנה. שם את הראש על הציון, רבע שעה, 20 דקות, אמר מה שאמר, עשה מה שעבר, אחרי רבע שעה, 20 דקות, הוא קם מהציון, אני זוכר, עמדתי לידו, ככה, זה המילים שהוא אמר. הוא אמר רבי נחמן מברסלב, מתי שמעת וידוי דברים כזה? מעולם לא שמעת עוד כזה וידוי דברים. אז הגיע שם, אני לא יודע מה הוידוי דברים שלו היה, אבל כנראה שזה, הוא חשב שזה הוידוי דברים הכי קשה שרבנו שמע. אבל צריך לדעת דבר מאוד עמוק, כשהצדיק במדרגת היחידה הוא לא נבעל משום ירידה, משום נפילה. תביא לו את המשוגעים הכי גדולים בעולם. רבנו אמר, אני יכול לעסוק בתיקון שלהם, כי זה, כל העניין שלי זה פלא, אני פלא ונשמתי פלא גדול, כי זה ממדרגת היחידה. כל דרכי הרפואה וכל העצות, הכל זה עניין אחר. ואמר רבנו אמר משם, מהמקום הזה, הוא אמר לכל יהודי, הוא לא אמר את זה לרבי נתן, לרבי נפתלי, שהיו גדולי התלמידים שלו, הוא אמר את זה לכל יהודי, אני יכול לעשות אתכם כמוני ממש, וקשה מאוד להאמין, מה, תיקח אחד כמוני, אתה יודע מה אני עשיתי, אתה יודע איפה מי אני ומה אני, רבנו אמר את זה לכל יהודי, אני יכול לעשות אותך כמוני ממש. כי הצדיק שהוא במדרגת היחידה, זה משהו אחר לגמרי. זה דרכים אחרות לגמרי, זה השגה אחרת לגמרי. וברגע אחד הוא הופך את כל העולמות. ברגע אחד הוא הופך את כל העולמות. וברוך השם, שהיום אנחנו רואים, מישהו מאיתנו מבין, ברוך, כל אחד שיתבונן, יעשה חשבון הנפש עם עצמו, ויראה, מה עבר עליו מהרגע שהוא הגיע לציון, פתאום הוא יראה, ממש בריאה חדשה, האדם הוא בריאה חדשה. שבוע שעבר הזכרנו, דוד המלך הוא היה השורש של רבנו. דוד המלך זה שורש המשיח, ורבנו זה ההתגלות האחרונה עד ההתגלות השלמה של משיח צדקנו. כי רבנו אומר את זה בחיים מורן, ביני ובין משיח אין חילוק. כי דוד המלך, ודאי שהיו עוד צדיקים, ודאי היה משה רבנו, אבל בבחינה הפרטית והמיוחדת הזאת של ענף המשיח, דוד המלך היה גילוי ראשון גדול מאוד של ענף המשיח, והוא הצדיק שזכה, התחיל לגלות את היחידה בעולם, ורואים שמתקרבים, הכל מתהפך, זה פלא גדול, ואף אחד לא מבין באמת איך אנחנו מתהפכים. אנשים פתאום נסים, הרבה פעמים אומרים, מה, לא היה לי טוב באומן. למה לא היה לך טוב? המיטה לא הייתה נוחה. ועמדתי הרבה זמן בחדר אוכל עד שקיבלתי אוכל, ואיזה אוכל קיבלתי. אז אנחנו בסדר, זה מובן. אנחנו רוצים שהכוס קפה יהיה בסדר, יהיה מספיק סוכר, שבשניצל יהיה מספיק מלח. עכשיו רבנו עוסק בתיקון הנשמות שלנו מבריאת העולם. אנחנו מתעסקים עם השניצלים, שהכוס קפה יהיה מספיק מלח. זה בסדר, העיקר שנגיע. רק אנחנו מוסרים לו את הכל. אז כל אחד מאיתנו יכול לראות, הרי זה פלא גדול, אם אנחנו נתבונן, נעשה יישוב הדעת, זה פלא גדול איך רבנו עובד איתנו. זה בכלל עניין אחר לגמרי, הופך לאדם את הנשמה, ורק מגיעים לציון, לא שמים לב לזה. לפעמים זה חודשיים אחרי שהיה האדם יצא לציון, לפעמים אפילו אחרי שנה, שפתאום האדם מתחיל להתהפך בפנימיות שלו. כל זה נקרא, הדרך של היחידה. לכן, כשדוד המלך אומר לקדוש ברוך הוא, לב טהור ברא לי אלוהים ורוח נכון חדש בקרבי. אז זה הסוד של ראש השנה. למה? כי דוד המלך לא אומר לקדוש ברוך הוא, אבא, תתקן אותי, תעזור לי לשפר את עצמי,
דוד המלך הוא שורש המשיח, הוא ידע את הסוד, ידע את הסוד של הגאולה. שסוד הגאולה זה לבוא להגיד לקדוש ברוך הוא, אל תתקן את הלב שלי, תברא לי לב חדש. המושג בריאה, המושג בריאה, זה כל המקובלים אומרים, זה לעשות יש מאין. ליצור, לעשות, זה יש מיש. יש פה עץ, עושים שולחן. אבל יש פה משהו, עושים יש מיש. אבל המילה בריאה, הכוונה, לעשות יש מאין. דוד המלך ידע, זה סוד ראש השנה עשר רבנו. לב טהור, ברא לי אלוהים. אנחנו צריכים לבוא לרבנו, בציון, בעזרת השם, אפשר לדבר עם הקדוש ברוך הוא, אפשר גם לדבר עם רבנו. בעזרת השבוע הבא קצת נעמוד על הנקודה הזאת, מבחינת ההלכה, וההסתכלות על הדבר. ומה שאנחנו מדברים עם רבנו, כוונתנו, נמסור את זה. רבנו פשוט איזה סניגור. אנחנו לא יודעים לדבר עם השופט. היום אף אחד לא יודע לדבר עם שופטים. בבית המשפט המחוזי, אני לא יודע מי היה שם על האחרונה. אי אפשר לדבר איתם. כי יש להם כזה שכל שאף אחד לא יכול להבין אותם. רק צריך להיות איזה סניגור שמבין איך מדברים עם השופט. כבוד השופט. ומכילה ומכבודו, כאלה מילים כאלה מוזרות, אנחנו לא מבינים. כל כך הרבה כבודו, אנחנו לא יודעים לדבר איתו. אז גם עם הקדוש ברוך הוא אנחנו לא יודעים לדבר. עם השופט מבית המשפט המחוזי אנחנו לא יכולים לדבר, כל שכן עם הקדוש ברוך הוא אנחנו יכולים לדבר. מה עושים? באוניברסיטת תל אביב לומדים משפטים. אתם יודעים מה לומדים במשפטים? במשפטים לומדים איך מדברים עם השופט. זה ככה, זה עולם שלם. אז יש סניגור. כשאנחנו מדברים עם הקדוש ברוך הוא, כוונתנו, עם הצדיק, תודה, תודה רבה. כשאנחנו מדברים עם הצדיק, הכוונתנו שהוא הסניגור. הוא יודע להעלות את הדיבורים שלנו לפני הקדוש ברוך הוא. אנחנו צריכים לבוא בראש השנה להגיד, כל אדם רוצה לדבר עם הקדוש ברוך הוא, לדבר עם הצדיק, אצל רבנו הכל אותו דבר, רבנו בן כה הוא מעלה את כל הדיבורים, זה לא משנה. אנחנו צריכים להגיד לו, כי יכול להיות, רבנו יודע הכל, הוא רואה את כל הנשמות, אבל יכול להיות, שבעניין של הטכנולוגיה, התפתחות הטכנולוגית, הוא לא כל כך מתעניין. אני יכול, אפשר להבין את זה. מה עכשיו הוא צריך לדעת? כל האייפונים, כל המכשירים החשמליים, זה לא קשור לעולם התיקון. אז לכן צריך להגיד לו, יסוד מהעולם הטכנולוגי. להגיד לו, יסוד מהעולם הטכנולוגי. בעבר, היה קלקול במכשיר חשמלי, היה בכל מקום טכנאי. היו בהם מתקנים את זה. לפני כמה שנים הלכתי לאיזה טכנאי. אמרתי לו, תקן לי בבקשה את המכשיר הזה. אתם יודעים מה אמר לי? אמר לי, לתקן את זה, זה עולה 150 שקל. אתה רוצה, אני אתן לך חדש מדור יותר מתקדם ב-80 שקל. אמרתי לו, איך זה יכול להיות? הוא אומר, אתה לא מבין כלום. זה ההתפתחות של הטכנולוגיה. היום לא מתקנים, היום מחליפים. כשיצאתי משם, הבנתי את הסוד של ראש השנה. זה הסוד של ראש השנה. מה שהוא סיפר לי, הוא סיפר לי את הסוד של ראש השנה. אנחנו באים לרבנו, קודם כל, לעדכן אותו בהתפתחות הטכנולוגית. להגיד לו, רבנו, היום לא מתקנים מכשירים חשמליים, מחליפים אותם. רבנו, תחליף. לב טהור, ברא לי אלוהים. לב טהור, תברא דבר חדש. אל תתעסק עם הישר, חבל לך. סתם תרחה על הזמן. אם דוד המלך גילה לנו את הסוד של ראש השנה, יש פה בריאה חדשה. אנחנו באים לרבנו, שרבנו יברא לנו לב חדש. לב טהור, ברא לי אלוהים. ורוח נכון חדש בקרבי. ותחדש אותי לגמרי. תהי לו, רבנו, אתה יודע, אני קצת עצוב, אני קצת עצלן, אני כאן... חדש אותי, חדש לי רוח חדשה לגמרי בקרבי. רוח נכון חדש בקרבי. אז העניין של ההתחדשות. אז צריך לדעת שבעזרת השם, רבנו יפעל את כל האישות האלה. רבנו יפעל בשבילנו את כל האישות האלה. ובפעם הראשונה שנסענו לאומן לפני 25 שנה, אז כל מי שנסע, אז הכרטיסים היו מאוד מאוד יקרים. זה היה כל מיני נסיעות, כל מיני פרוטה, אין סוף שיגונות שם, זה היה ברית המועצות. אבל היה לנו, למה יכלנו לשלם את הכסף על הכרטיס? אני אגיד לכם למה, אני אגיד לכם סוד. מכיוון שכל השכנים אמרו, תחזור מראש השנה, אתה כבר מקבל קצבה חודשית והביטוח הלאומי של הפרעה נפשית. שאלתי אותם, למה? אתה נוסע לאומן, זה ודאי שאתה חולה נפש. אנחנו נסדר לך קצבה חודשית בלי, אתה לא תצטרך לראות אפילו פסיכיאטר. אנחנו רק להביא את הדרכון שלך
לביטוח הלאומי, יראו שם מה שעשית לאומן, ודאי שאתה משוגע, אין ספק בזה. זה היו הנסיעות הראשונות, זה היה, בדרכון היה כתוב שאנחנו משוגעים, כי היה שם החותמת של אומן, אז היה מי נוסע לאומן משוגע, זה היה לפני 25 שנה. אבל ברוך השם, הרבה מאלה שלקחו את הדרכונים שלנו לביטוח הלאומי, אחרי כמה שנים הם בעצמם כבר היו באומן. אז היום כבר אפשר לראות את זה כפשוטו. עכשיו, אחד ההכנות שלנו לראש השנה, שאדם יתבונן מה רבנו פעל איתנו עד היום. אז האדם יכול לראות, כמו שרבנו אומר, ביישוב הדעת, אדם יראה שיש פה בריאה חדשה לגמרי, שכל אחד יזכר, איפה הייתי לפני שנתיים, איפה הייתי לפני 4 שנים, מי אני בכלל? פתאום האדם יראה, יש פה בריאה חדשה, זה לא אני, זה משהו, קיבלתי איזה נשמה חדשה, זה האמת לאמיתה, האדם יקבל נשמה חדשה, אצל רבנו אפשר לקבל נשמה חדשה. לפני כמה שנים, הרב ברלנד אמר, זה באחד בשיחות אלו, זוכר שהוא אמר לנו, שהשנה הזאת, זה היה לפני בערך 6 שנים, אז הוא אמר, השנה הזאת, אנחנו פעם ראשונה נוסעים לרבנו. וכששמענו את זה, שמעתי את זה, אמרתי, כנראה שהרב כוונתו לחזק אותנו, שנתחדש, שלא יהיה לנו כמצוות אנשים מלומדה, ככה חשבתי. אבל הרב אמר מיד, שלא זאת הכוונה. הוא אמר, באמת עכשיו זה ציון חדש לגמרי. מדוע? אז הוא הסביר, הוא אומר, כל שנה רבנו עולה לעולמות חדשים לגמרי, ועכשיו כל התיקונים וכל מה שהוא ממשיך בעולם, זה ממקומות שלא היו מעולם. לכן הציון של רבנו זה מקום חדש לגמרי. זה לא מה שהיה שנה שעברה. מה שהיה היה. עכשיו מתחילים הכל מההתחלה. כל ראש השנה אצל רבנו, הכל מתחיל מההתחלה. צריך לדעת כל רבנו עכשיו ממשיך השגות חדשות, דרכים חדשות. מה שעשינו עד היום, ברוך השם, תודה לשם. עכשיו כל אחד הוא בעל תשובה חדש לגמרי, עוד לא התחלנו בכלל את הדרך שלנו, מתחילים דרך חדשה לגמרי. זה, עם זה צריך לבוא לרבנו, להגיד לרבנו, רבנו, תשכח, אל תזכור מה שהיה, בוא נתחיל הכל מההתחלה. אז נגיד משהו לסיום נגיד, נלמד קצת קבלה, לקראת ראש השנה, נלמד קצת קבלה, אז אומר רבנו האר"י הקדוש, גם הזוהר, ורבנו מעריך בזה, רבנו מעריך שאם אנחנו מסתכלים בדרך הקבלה על התיקון של העולם, מסביר הזוהר ורבנו האר"י שיש בעולם הזה אור רוחני. האור הזה נקרא אור בן. האור הזה, הוא, כל עוד הוא לבד, הוא בקלקול. זה העולם שלנו. עדיין אין לו את התיקון שלו. איך מתקנים את האור הזה? מגלים לנו הזוהר הקדוש ורבנו האר"י, מגלים לנו שכדי לתקן את האור הזה שנקרא אור בן, צריך להמשיך מהקדוש ברוך הוא, מהאין סוף, להמשיך אור חדש. והאור החדש נקרא אורמה. אז עולם התיקון זה שאנחנו עושים איחוד, מאחדים את אור בן עם אורמה. זה נקרא עולם התיקון. לעשות איחוד, מה ובן. אדם בא ואומר לקדוש ברוך הוא, אז זה כתוב בסידורים. מה אתה, מי אני, מה חיי, מה מעשיי, מה אצדק לפניך. למה אנחנו אומרים הרבה פעמים מה? כל המה זה להמשיך אורמה. מי אני, מה אני, אז הכל זה להמשיך אורמה. לכן עולם התיקון נקרא לעשות איחוד בין מה ובין. זה עולם התיקון. מה ובין זה עולם התיקון. מה זה עולם התיקון? מה ובין, מה הגימטריה? צריך לעשות גימטריה, קבלה זה גימטריה, לומדים גימטריה. מה זה 45? מי זה 45? בין, כמה זה הבן? 52. 45 ועוד 52, זה מה ובין ביחד, כמה זה? 97. בדיוק אומן. מה ובין ביחד זה אומן. שם זה עולם התיקון. אנחנו נוסעים לרבנו כדי לעשות איחוד של מה ובין, לעשות את עולם התיקון. עכשיו אני אגלה לכם עוד סוד אחד. כל שנה יש הפעם, מי שיודע, היה על הציון של רבנו, היה בית של גויה. אני לא יודע אם להגיד זכינו, אבל היינו בבית הזה. לא יודע אם זה היה זכות להיות בבית הזה, אבל היינו בבית הזה. הבית הזה, עכשיו אני לא אומר את זה בלשון של הגזמה. הבית הזה היה בית, מי שפעם, שהיה ילד קטן, שמע סיפורים, או ראה בספרים, או בתמונות, בתים של מכשפות, זה היה הבית של מכשפה. הייתה הבאה, המכשפה הזאת, היא באמת הייתה מכשפה. הייתה, היינו מתפללים על הציון, היא הייתה גרה שם, על הציון, הייתה גרה. הייתה יוצאת לנו עם התתה. הייתה אישה בת 70, שיער כזה מפוזר, כזה מוזרה כזאת, הייתה יוצאת עם התתה. היינו כולם היו, זה המכשפה והסיפורים.
אצל רבנו, הכרנו את המחשבה והסיפורים. אחר כך פינו אותם מהבית, אז היה איזו תקופה של כמה חודשים שהיו מתפללים בתוך הבית. אני הייתי מהראשונים שהכנסתי לשם הבית, לבית. רוצה להגיד לכם, בית של מחשפה מהסרטים. היה שם קורי עכביש, אבק, חושך כזה, מה שהרגש לו. לא יודע איפה רבנו, מה עשה שם. אז פירקו, הרסו את הבית, בהתחלה רצו לבנות על הבית הזה. אבל השם אמר, אתם תבנו, זה בית של עבודה זרה, זה בית נורא של טומאה. אז הורידו את כל הבית, מה התחילו לעשות? מבנה חדש. וכל שנה, מה עושים עם המבנה הזה? משכללים אותו. משכללים את המבנה. כל שנה, תבואו השנה, מי שלא היה בחודשים האחרונים, פתאום זה עולם חדש. כל הזמן, על הציון של רבנו, עושים כל הזמן מבנה חדש. למה עושים את זה? כי מה זה מבנה? מבנה זה מה ובן. יש את האותיות מה ובן, זה עולם התיקון. אז כל העניין של רבנו זה כל הזמן לעשות מבנים חדשים, לעשות מבנה חדש, חדש. זה כל הזמן לעשות את האיחוד של מה ובן, שזה עולמות התיקון. כל יהודי שמגיע לרבנו, ברוך השם, בעזרת השם, נראה את הגאולה ברחמים וחסדים. Amen.